שלום לכם אולפן ישראל היום. המסע ומתן הקואליציוני ממשיך, כתבנו לענייני מפלגות, מתי טוכפלד מדווח לנו ממשכן הכנסת. שלום מתי, אנחנו נכנסים לשבוע השלישי של המסע ומתן, היכן הדברים עומדים כרגע? שלום דניאל, אנחנו עכשיו באמת נכנסים לשבוע השלישי של המסע ומתן הקואליציוני, מאז הטיל שמעון פרס את מלאכת הרכבת הממשלה על בנימין נתניהו. הדברים נראים קצת תקוע, חייבים לומר, מהבחינה הזאת שנתניהו נתקע בגלל אותה ברית של נפתלי בנט ויאיר לפיד, שהם לא מוכנים לאפר אותה, לא מוכנים להיכנס זה ללא זה. הדבר הזה בהחלט תוקע את המגעים. מה שנתניהו מנסה לעשות עכשיו למעשה, הוא לצרף או את בנט בכל אופן, לגרום לו או לסיעה שלו להתנתק מאותה ברית עם יאיר לפיד, או לחילופין לנסות לשכנע את שלי יחימוביץ, יושבת ראש מפלגת העבודה, להצטרף לממשלה. זו לא משימה קלה. רק לפני כמה דקות כאן במשכן הכנסת שמענו את חברת הכנסת יחימוביץ' מדברת בפני חברי הסיעה, ושוב חוזרת על ההצהרה ששמענו עוד לפני הבחירות למעשה, לא נהיה חלק מממשלת נתניהו, כך שעכשיו לשנות את עמדתה בנושא הזה נראה משימה בלתי אפשרית, אבל אנחנו יכולים לומר בוודאות שהניסיונות יימשכו. האם קיימת אפשרות ריאלית שנתניהו ייכשל בהרכבת קואליציה ואנחנו נמצא את עצמנו שוב במערכת בחירות? זאת נראית אפשרות רחוקה שאנחנו נמצא את עצמנו במערכת בחירות, אבל היא אפשרית. מה שנתניהו כנראה מתכוון לעשות, אם יראה שהוא לא מצליח לצרף את יאיר לפיד ולא את נפתלי בנט לממשלה בלי לוותר על החרדים, וכמו שאנחנו מבינים, על החרדים הוא לא מתכוון לוותר, הם הבייס שלו, עליהם הקואליציה נשענת, החרדים זה אומר יציבות. הוא לא יוותר עליהם, ולכן יכול להיות מאוד שאנחנו נמצא את עצמנו במצב שנתניהו מצרף את הסיעות החרדיות ואת ה-31 כמובן של הליכוד ביתנו, ואת ציפי לבני ואת שאול מופז, ומגיע ל-57 מנדטים. פה הוא נעצר. זה לא מספיק כדי להרכיב קואליציה, ועכשיו, אחרי שהוא מגיע ל-57 מנדטים, אז הוא אומר לנפתלי בנט, או שאתה מצטרף, או שאתה תישא באחריות לכך שממשלה לאומית, ממשלה שנשענת על המחנה הלאומי, נופלת, ואם נפתלי בנט אכן, הוא וחבריו לסיעה, אכן לא ישתכנעו ולא יצטרפו, יכול להיות מאוד שאנחנו נראה את עצמנו הולכים למערכת בחירות. כמובן יש לפני כן תהליך שבו שמעון פרס מטיל או יכול להטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על חבר כנסת אחר שהוא לא נתניהו, אבל לא נראה שיש כרגע חבר כנסת שיוכל להרכיב קואליציה פרט לנתניהו, אפילו לא יאיר לפיד, ולכן יכול להיות, יש סיכוי שנראה מערכת בחירות, אם כי שוב נגיד, זה נראה תרחיש מאוד רחוק. מתי טוכפלד, תודה רבה לך על הדיווח הזה. הנה הדברים שאמרו קודם לכן ראשי המפלגות, יש עתיד והבית היהודי בישיבות הסיעה. אולי כדאי להזכיר שהשאלה שעומד בפני נתניהו היא לא איזה תיקים הוא רוצה לחלק לאיזה שותפים, אלא לאיפה הוא רוצה להוביל את מדינת ישראל ולאיזה יעדים ולאורם של איזה ערכים הוא רוצה שהממשלה הבאה תפעל. ואני מניח שכשהוא ידע לענות על זה, אז השאלה איזה ממשלה תקום תהיה שאלה מאוד פשוטה ומאוד ברורה. ברגע שיחליטו לנהל מסע ומתן, אני מאמין שאפשר לסגור ממשלה תוך 24 שעות. אנחנו צריכים קודם לוודא מה קווי היסוד, מה הדרך של הממשלה, ואז אפשר להיכנס לממשלה. עד כאן הדיווח שלנו. אנחנו כמובן נמשיך לעדכן אתכם בכל ההתפתחויות באתר ישראל היום ובעמוד הפייסבוק שלנו.